הכנו לכם סרטון של 10 טיפים איך להתמודד בבית כלא הזה. תהנו. טיפ מספר 1. יש לכם דולים? כנסו לשירותים של המורים. טיפ מספר 2. בגלל המלחמה, חדר מחשבים פתוח. בואו לשחק במשחק האהוב עליכם. טיפ מספר 3. אם אתם רוצים לצאת מהישיבה, צריך קשרים טובים עם השומר. שמיניסט. טיפ מספר 4. השירותים בישיבה, עזבו, ניתן לכם לגלות את זה לבד. טיפ מספר 5. החדר אוכל, עזבו, אין טעם. טיפ מספר 6. לא נכנסים לכיתה של השמיניסטים. מה קורה? הכל טוב? תגיד, צא מכאן! טיפ מספר 7. מעגלי שיח אך הזמן השנץ. הנושא שלנו היום זה חברות. יש פרצה בגדר. טיפ מספר 8. יש פרצות, רק צריך למצוא אותן. טיפ מספר 9. בחדר מורים, תמיד אפשר להרגיש בנוח. היידה. טיפ מספר 10. אם פספסתם את ההסעה, בחדר של אריאל יש מזרונים.